כן, מה דעתך על זה? על הבחירות החוזרות, על כל פיזור הכנסת, בכל זאת? זה משהו שקרה. בדרך כלל אני לא מדבר על פוליטיקה. יפה. אבל אני חושב שהפיזור של הכנסת הזאת זה היה צלצול השכמה, ושקיבלנו כאן הזדמנות שנייה היסטורית. כי המון אנשים מה אתה אומר? המון אנשים היו לא מרוצים מהתוצאות של הבחירות, ואני חושב שעכשיו זה הזמן לעשות את הדבר הנכון, ואנחנו כולנו צריכים להתאחד, ואם אנחנו נעשה את זה כמו שצריך, בבחירות הקרובות אנחנו נצליח להכניס את פייגלין לכנסת. רגע, רגע, אתה מרגש אותי מאוד עכשיו. כן. המון אנשים היו צינים בקשר למצע שלו, תקשיב. כן. אבל תסכימו איתי שבשנת 2019, עם כל הלחץ יש כאן, מה שאנחנו באמת צריכים, זה בית מקדש שלישי. נכון, זה באמת האמת, אתה צודק. זה גם בית מקדש שלישי, והיא גם ישנו בו. כן, זה... שזה קומבינה פסיכית. בית מקדש מאושן. בטח, זה הכתורת. אני, האמת, הסיבה האמיתית שאני רוצה שזהות יהיו בכנסת, זה בגלל שגדי וילצ'רסקי ברשימה, והוא קולגה. מי זה גדי וילצ'רסקי? גדי וילצ'רסקי. אה, גדי. כן, חיפה לחיפאים. יפה, ודאי. הוא ברשימה? כן, הוא ברשימה. הוא מספר 18, כן, אותי, האמת זה היה לי קצת מוזר שמישהו עם פיצול אישיות נמצא ברשימה שקוראים לה זהות. יפה. אבל הבלגתי, וכן, אבל גדי, אתה יודע, גדי, למי שלא מכיר, גדי וילצ'רסקי הוא יובל המבולבל לחיילים משוחררים. אוי, זה מעולה. מה אתם אומרים על כחול לבן? איך הם תפקדו עד עכשיו בחודש הזה? מי זה? בדיוק. אני כל פעם שראיתי את גנץ ולפיד ביחד, זה הזכיר לי את התוכנית בנשיונל ג'אוגרפיק, חברויות לא צפויות. רואים כזה חיות שלא סביר שיהיו ביחד, כזה פיל חבר של כבשה ובת יענה חברה של ג'ירפה. נמר מגדל ארנב. תן תקווה. וזה הכי התבלט כשהיה להם את הנאום ניצחון, אז כשקראו להם לבמה, זה היה קבלו את הרב אלוף במילואים בני גנץ, ואז ישר אחרי זה קבלו את מי ששיגר את הקריירה של עדי אשכנזי. שם הבנתי את הפער. תאמר לי, יקירי, לפני שאנחנו נפרדים, בכל זאת. איפה אפשר לראות? לא, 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 אני רוצה שיסביר לי. מה, תגיד, אני אגיד. תגיד, תגיד. מה אשכנזי בעיניך? מה אשכנזי בעיניי? כן. האוכל של אמא שלי. יפה. מה היא עושה? דבר ראשון. וואי, תקשיב, זה רדיו. אם את מקשיבה, אז אני מצטער. אני לא אכנס לזה. דבר איתי. אני אדבר איתך, נו, אמא שלי רואה מאסטר שף, כאילו זה מדע בדיוני, אני תמיד צריך להרגיע אותה בסוף. כן, מה זאת אומרת? תסביר. ואני רואה לפעמים, אני רואה לפעמים ברחוב עברים עם כלבי נחייה, והקונספט של כלב נחייה מאוד מגניב אותי, כי זה מישהו שאין לו תחוש, אז מצאו פתרון. לאמא שלי אין חוש טעם. הבנתי, אז... אמא שלי צריכה מרוקאית נחייה, גידי. גדול. היא צריכה מישהי שאיתה במטבח, ומראה לה מה צריך לעשות.